אז אנחנו מתחילים בפרק י"ב. ופרק י"ב הוא פרק, נקרא לזה, מאוד משמעותי, באופן שלמשל, כשהרבי היה מדבר על ללמוד תניא בעל פה, אז ללמוד לכל הפחות 12 הפרקים הראשונים. שכולם עד י"ב ועד בכלל הם אומרים איזה משהו מאוד יסודי בדרך של התניא, ואחר כך עוד דברים כן, זה לא עוד דברים וכולי, אחר כך מפרט וכולי, אבל היסודות הם ב-12 הפרקים האלה. וכידוע הספר הזה, החלק הזה של התניא נקרא ספר של בינונים, ואכן הפרק הזה מתחיל, והבינוני הוא שלעולם אין הרע גובר כל כך לכבוש את העיר קטנה, להתלבש בגוף להחטיאו. אז הפרק מתחיל והוא ידבר, הוא יסביר מה זה עניין של בינוני ובינוני של תניא. בפרק א' של תניא אנחנו כבר ראינו שבינוני של תניא זה לא מישהו שמחצה זכויות ומחצה עבירות, אלא כמו שהוא מדייק שם, זה מישהו שלא חוטא בכלל, ובכל זאת הוא נקרא בינוני. אחד מהראיות שהוא מביא זה שרבא או רבא, כשהוא הסביר את העניינים של צדיק ורשע וכולי, אז הוא אמר כגון אנא בינוני, שרבא אמר על עצמו שהוא בינוני, והרי רבא היה צדיק גדול ולא פסיק פומי מגיוסה וכולי, ואיך הוא טעה בעצמו לומר שהוא בינוני. אז כמו שיסביר הלאה בתניא, כיוון שהוא היה כל כך עסוק בקיום תורה, מצוות, בלימוד וכולי, אז הוא חשב אין לו זמן לחטוא. אפשר להגיד, אני חשבתי משהו שונה. כן. אומר, מה שאנחנו אומרים פה בינוני, זה רק בתיאוריה. כי בכל בן אדם יש כוחות מנוגדים. לא, כוחות האדם מנוגדים, כן. אבל בפועל זה הולך אחרי רוב המעשה. אם אדם משקיע את כוחו בתורה, יראת השם ומצוות, אז אין לו זמן כן. שכל מה שאנחנו קוראים פה בינוני, זה לא בינוני אחרי מעשה. זה בינוני לפני מעשה. ואז בתיאוריה, רב יכול להגיד את זה על עצמו, שיש בו כוחות מנוגדים, אך פשוט הוא היה עסוק בדברים... אז זה לא רחוק כל כך מהדרך של התניא. אז אנחנו ראינו שהבינוני הוא מישהו שלא חוטא בכלל, ונראה שהדברים יותר עדינים, יש עוד צדדים וכולי, אבל בינוני הוא מישהו שלא חוטא בכלל, ובכל זאת הוא נקרא בינוני. ובשני הפרקים הקודמים הוא דיבר על עניין של מה זה צדיק ומה זה רשע, כמו שהוא הביא מהגמרא בפרק א', שצדיק יש צדיק בטוב לו, יש צדיק ברע לו, יש רשע בטוב לו, רשע ברע לו ובינוני. ובפרק י' הוא דיבר על המדרגה של צדיקים. מדרגה של צדיקים זה מישהו שקודם כל מביא מי שהתגבר כל כך על הרע שבנפש ובעמית עד שהוא השתיק אותו לגמרי. הרע שבו לא מתבטא בכלל.
והוא אפילו יכול לא להיות מודע לרע הזה, מפני שהוא לא מתבטא בשום דרך. ועל זה אומר, זה נקרא צדיק ורע לו. זאת אומרת שהרע שבתוכו הוא כפוף לטוב. אבל הוא צדיק ורע לו, מפני שיש עדיין רע בתוכו, רק שהרע שבתוכו הוא מושתק. מה שאין כן צדיק וטוב לו, זה מי שהפך את הרע שלו לטוב. שהוא הסיר את הבגדים הצועים, הוא הסיר מהכוחות נפש שלו את המשיכה, את הכלים, את הלבושים, את הדרך לבטא אותם. הוא כבר לא תופס את כוחות הנפש ואת המשיכות שלו וכולי לדברים לא טובים, אלא הכל עניינים של טוב ושל קדושה. ובפרק י"א הוא מדבר על מדרגה של רשע. יש רשע וטוב לו ויש רשע ורע לו, והרשע ורע לו זה מדרגה מאוד מאוד נמוכה, שהוא חי לגמרי את עצמו, חי לגמרי את הלב שלו. מה שאין כן הצדיק, הרשע וטוב לו, הוא מישהו אומנם שהרע שבו לפעמים מתבטא, מחטיא אותו, אבל יש כל מיני מדרגות שהם ממדרגה שקרוב להיות בינוני, שנדיר שהוא יחטא והוא יתחרט מיד בדברים קלים וכולי. ויש מישהו שהוא מלא חרטות, שהחרטות שלו לכל הפחות מגלים שהנפש האלוקית שלו עדיין מתבטאת באופן מסוים, אבל הוא לא שולט על עצמו כל כך. שני הפרקים האלה, מה שיש לשים לב זה ששניהם מדברים על כוחות הפנימיים שבנפש. השאלה אם זה כבר יצא למעשה או שזה לא יצא למעשה? מה? הכוחות הפחות טובים שלנו. לפי מה שאני הבנתי שזה עדיין רק בכוח, לא בפועל. זאת אומרת זה קיים, יש את הערעורים לכאורה, אבל הוא לא מביא את זה לידי מעשה. אתה מדבר על הבינוני. כן. אני מדבר על צדיק ועל רשע. אז הצדיק הוא מישהו שהפך את הכוחות הפנימיים שלו לגמרי לטוב, אם זה צדיק וטוב לו, או בכל הפחות השתיק את הצדדים של רע, וזה על ידי נקרא לזה המיקוד שלו, מה שמולך בתוכו, מה שמתגלה בתוכו, זה הפנימיות שלו, זה הלב שלו. והצדיק הוא מישהו שהוא כל כך רוצה דבקות בהשם וכולי, שהלב שלו או שמתגבר לגמרי על הרע, או אפילו שהרע נהפך לטוב. זה מצד אחד. מצד שני, הרשע, גם מי שהוא במדרגה של רשע וטוב לו במדרגה גבוהה, הפנימיות שלו, הלב שלו וכולי, מתבטא באיזשהו מקום, הוא ממוקד מספיק על הלב שלו, בוא נאמר ממש הפוך מהצדיק, שהלב שלו כל כך רוצה
קדושה שהוא לא נותן לרע בכלל להתבטא, והרשע מישהו שהלב שלו והרע שבתוכו הוא כן מתבטא, יש נתינת מקום לפנימיות שלו. ומהמבט הזה, אז זה כנגד זה לעומת זה. אז איפה ההבדל בין הצדיק שאינו גמור לבינוני? אז הצדיק, לפי מה שאני מבין, הצדיק שאינו גמור הוא מישהו שכל כך התגבר שהוא גם כן השתיק את הרע, ולפי מה שאני מבין זה על ידי שהוא מצא את הכוחות בנפש שלו להתגבר עליו. הוא כל כך רוצה דבקות בהשם. מה? הנפש הבעלות שלו רדומה? כן. יש ספר של הרבי רש"ב, המשך תרס"ו, שאני לא זוכר שהוא מדבר שזה אותו עניין כמו צדיק ברע, לא, הרושם שלי שזה אותו עניין. הוא מדבר שם על דרכי עבודת השם. ויש אדם פנימי, שכשמדברים על פנימיות, זה אדם שהשכל שלו פועל, הלב שלו פועלים, המידות וכו'. וכשמדברים ככה, זאת אומרת שיש משהו בתוכו, בגישה שלו, שנותן מקום לשכל ומידות. ועל ידי שנותן מקום לזה, אז עם הבגדים האלה, הלבושים האלה, הכלים האלה הם לא לגמרי טהורים, אז הוא עלול לטעות, או יותר גרוע, ולהיות רשע. אפילו רשע במדרגה גבוהה, אבל רשע. ויש שהאדם כל כך רוצה את הדבקות בקדוש ברוך הוא, שהוא עולה למדרגה של כתר שבכוחות הנפש שלו, דהיינו רצון פשוט לתורה מצוות. לא מחמת שכל ולא מחמת הרגשות שלו וכו', אלא הוא ממוקד לגמרי על שהדברים יצאו לפועל. אז אחד מהדברים שהוא מדבר שם, זה שהאדם הזה הוא עבד. באיזה אופן הוא עבד? הוא לא נותן מקום לא למחשבה שלו ולא לשכל ולא לרגש שלו וכו', הוא ממוקד לגמרי על שהדברים יצאו לפועל, והוא שולל כל דבר אחר. ומהמבט הזה אז יכולים להבין שהוא סתם לא נותן בכלל ביטוי, אפילו מודעות לדברים של רע, הוא פשוט מדלג על זה, שזה עניין של עבודה שמי כתר, שזה רצון פשוט, שנשאל אותו למה אתה רוצה ללמוד, והוא יענה מפני שאני רוצה ללמוד, מפני שזה רצון השם. אני עבד השם, זה מה שהשם רוצה ממני. גם בדרך של תלמיד חכם, אז הוא מדבר על בן שנעשה עבד. בן שנעשה עבד, זאת אומרת, הוא מישהו שבפנימיות שלו יש חושים מאוד עדינים. הוא יכול להבין וכו', אבל הוא עושה את עצמו עבד ולומד. אז הוא למשל, הוא אומר שבדרך הלימוד, הדרך שלו לא עניין של להבין את הדברים על פי השכל שלו, אלא
להבין את הדברים רק בדרך של דיוקים. שמה זה דיוקים? שהוא אומר, ככה כתוב. אגב, יש לומר, כן, ידוע שהרבי רש"ב ורב חיים בריסקר היו ידידים, ובדרך זה, אז זאת אומרת, זה דרך של בריסק, שמה כתוב פה? לא שטייט. זה דרך של לימוד. אבל איכשהו זה הצדיק ורע לו, הוא פשוט לא נותן שום ביטוי לרע שלו, עד שהרע השתתק. מה שאין כן הבינוני, אין לו כוח להיות במדרגה כזו. זה מאוד קשה. שבן אדם יהפוך את עצמו להיות עבד עד כדי כך. אני זוכר כשלמדתי את זה וסיימתי וכולי מה, שם סמ"ו? מה סמ"ו? כן? בעצם העבד פשוט שם הסמ"ו זה צדיק ורע לו, צדיק אין גומו. נראה לי שיש לומר שזה אותו עניין. לעניות דעתי. אז גם המדרגה של צדיק, גם המדרגה של רשע, הם עוסקים בעניינים שהם בפנימיות הנפש. הצדיק הוא, או שהוא, הרצון שלו לדבקות בהשם מהפנימיות שלו הוא כל כך חזק, שהוא לא נותן שום יחס לרע. או שהוא הפך את כל הפנימיות שלו, כל הכוחות שלו לקדושה. והרשע הוא מישהו שנותן מקום ללב וכולי, וגם כן לפעמים לרע שבנפש הבעמית. והבינוני ביניהם, אז מצד אחד, אז הוא לא יכול להתגבר כל כך על הרע שבו, שהוא לא יפתח את הפה, הוא יפתח את הפה, אבל הוא לא ייתן לו להתבטא במחשבה, דיבור או מעשה ברצון. הוא לא ייתן לרע שבנפש הבעמית להחטיא אותו. אז זה מה שאומר, והבינוני הוא שלעולם אין הרע גובר כל כך לכבוש את העיר קטנה, להתלבש בגוף להחטיאו. אני חושב שראוי שנדייק בלשון שלו, הוא לא נותן לרע להתגבר עד להתלבש בגוף להחטיאו. אז מה זה שהוא לא נותן לו להחטיאו? לא במחשבה, לא בדיבור ולא במעשה. שהוא לא השתיק את הרע שבו, אבל הוא לא נותן לו להתבטא במחשבה, דיבור ומעשה. ואיך הוא עושה את זה? הוא עושה את זה על ידי שהוא שולט, שהוא לא יחטא, הוא לא במחשבה, לא בדיבור, לא במעשה, הוא לא יחטא במודעות. הוא לא ייתן לעצמו לחטוא. הוא לא ייתן להרהורים שבאים מנפש הבעמית להתלבש פה באופן שהוא מתעצם, שאומר בוא נחשוב על זה. בכל שכן שהוא לא ידבר על זה ולא יעשה, הוא גם כן לא יחשוב. אבל מה שהוא לא יחשוב זה לא לומר שההרהורים האלה לא קיימים. הם קיימים, והוא חוסם אותם כשהוא נעשה מודע שהם שמה. יש לו משיכה לכל מיני דברים שהם לא קדושה,
והוא, כשהוא נעשה מודע למשיכה הזו בהווה, אז הוא אומר, אני אחשוב על משהו אחר. אני לא אלך בכיוון זה אפילו במחשבה. אז לתת לדברים, להרהורים הרעים וכולי, להתבטא ברצון, בכוונה שבעל זה הוא עוסק וכולי, זה נקרא להתלבש בגוף להחטיאו. ואם זה בא מלמעלה, זה בא מעצמו, והוא חוסם את זה מיד שהוא שם לב לזה, אז זה נקרא שהוא לא מתלבש בגוף, וזה גם כן נקרא שהוא לא חוטא. זאת אומרת, בן אדם כן, באופן פשטני, אדם שיש איזה משהו שמושך אותו שהוא אסור. האם הוא חוטא? לא. הוא חוטא אם הוא יחליט, בסדר, אני אחשוב על זה, אני אדבר על זה, אני אעשה משהו, אז הוא חוטא. אבל הבינוני, שזה המצב של רובנו, הלוואי בינוני, אבל גם כן של הרשע, שהנפש הבעמית, הרע שבנפש הבעמית, משדר כל מיני רעיונות, כל מיני הרהורים ומשיכות ורגשות וכולי, ואדם צריך לומר, אני לא נותן לזה להתלבש אפילו במחשבה שלי במידה שאני יכול. אז הוא מסיר את המחשבה שלו מזה מיד כשהוא שם לב. דהיינו, ששלושה לבושי נפש הבעמית שהם מחשבה, דיבור ומעשה שמצד הקליפה, אין גוברים בו על נפש האלוקית להתלבש בגוף, במוח ובפה ובשאר רמ"ח איברים, להחטיאם ולטמאם חס ושלום. כן, אז זה מה שאומר, הבינוני זה לא מישהו שאין לו הרהורים וכולי, זה חלק מהמציאות של אדם שאין לו כוחות נפש כאלה לעשות את עצמו עבד גמור, עבד שהוא כל כולו מסור לאדון והוא לא חושב על מה שקורה אצלו בפנים. אז רוב בני אדם, או שאין לנו כוחות לזה, או שיש לנו ואנחנו לא עושים את המאמץ. אז הבינוני הוא מישהו שהוא לא ייתן למחשבה, דיבור ומעשה, הדרכים של ביטוי של נפש הבעמית, של הרע של נפש הבעמית, הוא לא נותן לזה אפשרות, אם זה דבר רע, שהוא יתעסק בזה במחשבה, דיבור ומעשה. מפני שאז יהיה חטא. מה שאין כן, הוא לא אחראי שהנפש הבעמית שלו, הרי הוא לא זכה לטהר אותו. אם זה מחמת שורש נשמתו, אם זה מחמת חטאות נעורים, שהם משפיעים על האדם שמזכירים לו את ההנאה וכולי, אם זה הנאה של לדבר לשון הרע, אם זה הנאה מדברים אחרים וכולי, או הרעה מהנאה של פריקת עול, שבן אדם אומר, לא צריך לקחת את זה כל כך ברצינות וכולי. אז זה גם כן משהו שנותן לאדם איזה הנאה,
והבינוני הוא לא ייתן לעצמו לחשוב בכיוון זה. אז אין גוברים בו על נפש אלוקית להתלבש בגוף, במוח וכולי, להחטיאם ולטמאם חס ושלום. רק 3 לבושי נפש אלוקית הם לבדם מתלבשים בגוף, שמחשבה, דיבור, מעשה של תרי"ג מצוות התורה. אז הבינוני הוא מישהו ששולט על עצמו, והדרך שעושה את זה, זה מפני שאומנם שהלב שלו, הנפש הבעמית שלו, לא טהורים וכולי, ולא מושתקים וכולי, אבל הוא שולט על עצמו שהם לא יבואו לפועל. לא במחשבה, לא בדיבור ולא במעשה. אז הוא אומר על זה, ולא עבר עבירה מימיו ולא יעבור לעולם. ולא נקרא עליו שם רשע, אפילו שעה אחת ורגע אחד כל ימיו. עכשיו הביטוי הזה הוא לא פשוט. הלאה בתניא אומר שכל אחד יכול להיות בינוני. ברוב גדול מאוד של האוכלוסייה, אז זה כבר חטאו. אז איך יכולים להיות בינוני? אז חזרו בתשובה. אבל לכאורה הוא רוצה לומר משהו כמו שהרב טייב אמר לפני כן, שמדובר על מדרגה. מהמבט הזה יש לומר שלפעמים האדם הוא במצב שהוא לגמרי נחוש לא לחטוא ולא לתת ביטוי בפועל לרש בנפש הבעמית, ובכל זאת הוא לא יחטא וכולי. בכל זאת יכול להיות שאחר כך הוא ירד מהמדרגה הזו. אז הוא כמובן אמור לשלוט בעצמו, לא לרדת מזה. אבל גם אם, ויכול להיות גם שאולי הפוך, שיעלה למדרגה של צדיק. מהמבט הזה אני חושב שאחד מהדברים שאנחנו לומדים בתניא הוא כשמדובר על אדם, מדובר על מהות מאוד מורכבת. יש מדרגות באדם. הרבי רייץ אומר, ועמך כולם צדיקים מצד שורש הנשמה. האם בן אדם שמתחבר לשורש נשמתו מוסר נפש, ומוסר נפש לאו דווקא שזה צריך להיות שהוא מוסר נפש בפועל, הוא מוסר נפש לקיים איזושהי מצווה בהפסד גדול או משהו כזה, ואולי אז הוא היה במדרגה של צדיק. כשמדברים על שהצדיק הוא חי את הפנימיות שלו, את הקדושה שבלב שלו וכולי, אז זה לומר משהו כמו, הוא לא כל כך קשוב למה שקורה בעולם שלנו מצד עצמו. הוא לא מפרש את מה שקורה בעולם בדרך שבן אדם רגיל מפרש, אלא הכל הוא עניינים של קדושה, הכל בא מלמעלה. ואיך הוא עשה את זה? אז על ידי שהוא גילה כוחות נפש מאוד עמוקים שבתוכו, והוא עבד על זה. מהמבט הזה, אז
הייתי אומר במיוחד על ידי לימוד חסידות, שהרבה מהעניינים של לימוד חסידות הם עניינים ששייכים לפנימיות הנפש וכולי. יש לומר גם כן בדרך של מוסר. והצדיקים כן, אז זה משהו ששייך במדרגות של האדם, ורוב הזמן הוא לא יכול לעמוד בזה, והוא יכול לכל הפחות להיות בינוני, שזה על ידי שהוא לא כל כך ממוקד על מה שקורה לו בפנים, אלא הוא ממוקד על מה יוצא לפועל. מה זה יוצא לפועל? מה קורה במחשבה, דיבור או מעשה שלו. וגם הרשע הוא מישהו שממוקד על מה שקורה בפנימיותו. אבל מהמבט הזה, מה שהתניא הקדים כל הפרקים שקדמו לפרק זה, ובפרט שני הפרקים הקודמים, אז הוא לתת לאדם להבין שבאמת יש, כמו שאומר, יש באמת שתי נפשות, והם שני רבדים שונים. כשמדבר על נפש אלוקית וכולי, הוא כן מדבר על עניינים שהם פנימיים מאוד בנפש שלו, שהוא רוצה אלוקות, הוא רוצה דבקות בהשם וכולי. והבינוני הוא מישהו שלא כל כך יכול להחזיק מעמד במדרגה זו, אבל הוא מישהו שיכול, יש לו מספיק קשר לזה שהוא יכול להיות אדם, נקרא לזה מציאותי, שיאמר דברים כמו לא שווה, לא כדאי לי לחתום. אני צריך לשמור על עצמי, אני צריך לדאוג שמה שיוצא לפועל יהיה באופן המותר, או עוד יותר באופן של קיום תורה ומצוות. אבל מה זה שבתוכו שפועל ככה, כמו שנראה בהמשך אם ירצה השם, זה משהו, זה חישוב אחר מלחיות את פנימיות הנפש שלו, אלא זה חישוב, זה גישה של האדם מציאותי שאומר, הקדוש ברוך הוא נתן לי חיים, שם אותי בעולם הזה, יש לי יצר טוב, יש לי יצר רע, ואני צריך לשמור, לא לחטוא, וכדאי לי. וכל מיני מדרגות ומה זה כדאי לי, אבל זה באופן כללי זה שהאדם הוא שומר על עצמו שלא לחתום. אז לכן ולא נקרא עליו שם רשע אפילו שעה אחת ברגע אחד כל ימיו, ולכאורה זה מישהו שדאג לחזור בתשובה, אבל התירוץ הוא פחות נכון כן, מה זה כל ימיו? מה, כל מישהו שחזר בתשובה, אז הוא חזר בתשובה גמורה וכולי. אך מהות ועצמות נפש אלוקית שהן 10 בחינותיה, לא להן לבדן המלוכה והממשלה בעיר קטנה, כי הם בעיתים מזומנים כמו בשעת קריאת שמע ותפילה. אז הוא כבר אומר לנו שיש בבינוני ויש בנו מדרגה שהוא 10 בחינות הנפש, שהן כנגד 10 ספירות, שזה שלמעלה, שזה הכוחות הפנימיים שלו, זה כן, למשל האהבה וחסד
והגבורה ויראה ותפארת ורחמים וכולי. כל אלה הם דברים שהם כוחות, אנרגיות שיכולים למצוא דרך של ביטוי על ידי המחשבה, דיבור, מעשה שלו. אז הכוחות הפנימיים האלה, אז הוא אומר על זה שאין להם שלטון לגמרי בעיר קטנה, הם לא יכולים למנוע שגם 10 כוחות הנפש של הנפש הרעים וכולי, שנפש הבעמית וכולי, לא יכולים למנוע שהם גם כן יאמרו את דעתם. זה לא יכול למנוע, יש משהו, יש איזו מלחמה שקורה בפנימיותו, אבל בכל זאת הוא יכול לשלוט על זה, כן, כל הזמן, הבינוני. והוא אומר לנו, וזאת נקודה מאוד חשובה שאני רוצה שם מחר, הוא אומר שיש יוצא מן הכלל, שבזמן של קריאת שמע בתפילה, כשהיהודי הבינוניון, כן? באמת ממוקד על קריאת שמע, ממוקד על קשר עם הקדוש ברוך הוא וכולי, יותר מזה, הוא נותן את עצמו למהות עליונה, הוא מבטל את העניינים של העולם הזה. למשל, בקריאת שמע, שלא רק שהוא מכוון, הוא מכסה את העיניים וכולי, הוא בכלל מתעלם מעולם הזה, ומה כוונתו בזה? לומר, האמת זה לא עולם הזה, האמת הוא למעלה. אז זאת היא הכוונה שלו וכולי, ובזמן הזה, אז יש שליטה פחות או יותר גמורה, הוא משתיק כן את הרעש בנפש בעמית, ועל ידי זה אז הוא עולה למדרגה מעין מדרגה של צדיק, וכמו שאומר בהמשך, עד שהוא מסיים את התפילה וכולי, ואז הוא חוזר לעולם, חוזר לעצמו. כן, חוזר לעצמו, חוזר לעולם, והוא אומר בסדר, זמן תפילה זה דבר אחד, מאוד חשוב וכולי וכולי, וצריך להיות מציאותי, צריך גם כן להסתדר בעולם. אז זה ההתחלה של מדרגה של בינוני.